אנחנו בקטע של סריגה. סרגתי סוודר חיבוק לי ולפטריק. ואני הכנתי כדור סוודר. תגידי, נרלין, את בורחת? למה המקל והחבילה? אני לא בורחת. זה התור שלי לריב עם הבני דודי. משפחת סטפיה מעצבנת, פשוט תקועה כמו עצם בגרון של המשפחה במשך דרוך. הבעיה היא שנובי צעיר מדי להצטרף אליי. לא מרשים לו לריב עד שיגדל קצת. אתם יכולים להשגיח עליו עד שאני אחזור? תשמחי עלינו. מעולה! תודה, בנים. בהצלחה. נובי יכול להיות קצת מופרעי. קודם כל, נצטרך לשים עליך משפחת של המחנה. בבקשה, נובי. נובי? תעזור לי. בוא אליי, נובי. נרלין צחקה. כל מי שסביב נובי רועד. אולי אנחנו צריכים להרגיע אותו. זה לא נהדר, פטרי. המתקנים של המחנה מעייפים גם את החניכים המופרעים ביותר. לא היה כבר צריך להיות הקטע עם הקפיצות ועם ההתחשמלות? טוב, מי מבין אלה הוא מזלג הסלט? שנייה? טוב מאוד, הרווחת עוד סוכריה. בבקתה הזאת מדברים עברית של המלך נפטון. אני רוצה ממתק, בבקשה גברתי. מצוין! מיגוש קטן וחמור. מחנה האלמוגים, פרקים חדשים, רק בניקלודיאון.